נכון שאתם סתם נשארים עד מאוחר? מה המשימה הכי מבאסת שקיבלת? איזה שותף או שותפה הוא אימת המתמחים? יש לי תחושה שהכנתם את רענן ואותי לא. אפשר רמת גן? כן, אני אשמיע שזה זהו, אל תפוחד, לא אתם. וואי, זה החלום שישתתף לזה. נכון שאתם סתם נשארים עד מאוחר? אני מאוד דוגל בלצאת מוקדם מהמשרד. אבל זה לא ככה. האם אתה יכול להסביר על שיטת האשכולות לפחות מ10 מילים? מצאתם את מי לשאול? שני נדל"ניסטים? מסחרית, ליטיגציה ועוד תחום לבחינתך, צוותים שונים, שותפים שונים, תן. אופשי! הנה. אז אני התקלתי. תיקים מכל מקום, ענת שקד. מחלוטה לתוך הראש שלך? לא קיים. משהו שאמור לעבוד לטובתנו, ובסוף הוא לא. מה המשימה הכי מבאסת שקיבלת? יש לנו משימות שהן קצת מבאסות וכמה נסיעות מאוד ארוכות לטאבואים ולניסויים. תגידי שהיית צריכה לנסוע לכנס בראש העין, קיבלת שמיים מהברך. הלכתי לאסוף חתימות בקריית עקרון. איזה שותף או שותפה הוא אימת המתמחים? איזה שותף או שותפה הוא אהוב המתמחים? וואי, מה הוא מסתבך אותנו פה? אני יכול להגיד שבהתחלה קצת פחדתי מאיריס, אבל אז הבנתי שהכל בהומור. נועם כהן זמרן, אהוב המתמחים, ברור. אבי? לא, אבי חמור. אני מת מפחד מאיריס. אבי, אני מת אדם. האם אי פעם ניווית בדבר זמינית? ענן, אני ממש אוהבת אותך, אבל לא שלחתי את הבת מינותי ספטמבר. לא שמעתי. האם אתה באמת מדייק אינדי? לא, רק לפני דיונים. אין לי מה להוסיף. האם יש זוגות בקרב המתמחים? אני מאוד מקווה שלא. כולם הגיעו נשואים, ומי שלא נדבק בקדחת האירוסין. מה הדבר הכי מוזר שיצא לך לראות מתמחה עושה? התקשרתי ביום ראשון בבוקר למתמחה, אז הוא אמר לי, לא, אני חושב שאני לא אעבור כל היום. הוא מגיע עם פטיש לבית המשפט, ונשאל על ידי שומר בבית המשפט למה רוצות פטיש. אתם מבקשים בקשות נורא מוזרות של כמות האינסטלטורים ששמעתי עליהם בתקופה האחרונה. בקיצור, השיחה התגלגלה על זה שהוא עזר. מה ההקבעה שלה או הפדיחה הכי גדולה שעשית בהתמחות? יש את שלך, מותק. הייתי על מסיבה בנמל תל אביב, בשלוותה כזה, המסיבת גייזר שלוותה. אני לא מתבייש. יצאנו החוצה לדק שם כזה, לעשן וטיפה להתדברר, ואז פתאום גר מישהו בריצה ואני מסתכל עליו, ואני קולט שזה ליאור אורבני. ואז ברוב מבוכה הוא הביא לי כיף, אני הבאתי לו כיף, הוא המשיך בריצה. אסף ירד לדיון, הביא בערך רק את עצמו. ילדתי, יש לי קורקינט, ירדתי לפלוג ב-2 בחניון. עשיתי שליחויות הלוך חזור כדי להביא לו דברים לדיון, ונכנסתי באמצע הדיון. מדבר גם שהשופטת התעצבנה עליי, כי נכנסתי בחוצפה כדי להביא דברים ויצאתי. פשוט נכנסתי לכלוב עם הקוד, והכלוב ננעל אשראי. פשוט התקשרתי למתמחה שהבאתי שאני נקרא במשרד. כאילו, יש לי אחוז, בוא להוציא אותי מהכלוב. אם היית צריך להחליף את השותף שלך, במי היית בוחר? אני חושב שהראש המקצוע הוא קצת ביובים. אני לא הייתי פורש, אבל אני כן, אני לא הייתי מחליף אותך, זאת אומרת... כמה פעמים יצא לך, עונת, לשבת עם מתמחה בחדר ולא יודעת איך קוראים? אני פשוט לא מכירה אף אחד באופן שוויוני. האם אתה רוצה להתוודות על אקט אנטי-חברתי שאתה עושה במשרד? למשל, מי דופק את פספוסי השוקולד מהיוגורט? אתה מתאים אסף נסים לעשות את זה? נכון? לא הייתי שזאת אני. באמת? בלתי נסלח. אחת לכמה שבועות, לא כל יום. אני מזמין שצל מקפה נואר וגונב את הרצלבים של אנשים מסחים. איך תסתדרי בלי מחזור מרץ 23? האמת שאני ממש אתגעגע אליהם. אני מאוד מזמן אפילו. איזה חלק הוא מורשת ניר בר-און בקו איתך את שבע חיים. אנחנו נדל"ניסטים. אני שבע את בנדה אומר. נקסט. לא מכיר מורשת כזאת. אם אתה מוצא בית מונסה בין המתמחים. טוב, יש כמה אפשרויות. אבל אין ספק שאחת בודקת עם דבר. היי.
מה קורה? קיצור, היה לנו כיף, אנחנו היינו ממשיכים את זה, אבל נגמרו לכם שאלות. כן, באמת. זה מזין לידה.